כשמדברים איתי על סוגיית הגיוס, זה לא שזה כאב של איזה מישהו אחר, של המילואימניקים שאני צריך לשמוע אותו. זה החברים שלי, זה בני המשפחה שלי, זה אנשי הצוות שלי. אני בכל השנה וחצי האחרונות, לא היה לי צוות קבוע ומסודר. כולנו מתמודדים עם הדבר הזה יום יום, פוגשים את זה יום יום. עכשיו השאלה, מה עושים עם המציאות המקולקלת והמעוותת שלו שאנחנו רואים? אני רוצה שהצוות שלי, שעושה סבב מילואים חמישי, אני רוצה לסייע שיהיו אנשים שיוכלו להחליף אותם באמת. ואם רוצים להצליח באמת, לצעוק על החרדים שהם טועים, להסביר להם כמה אנחנו צודקים, זה פשוט לא יעזור, זה שיח נורא נורא, אני מבין שהוא משרת את הסנטימנט, אבל זה לא המטרה שלי. המטרה שלי היא להצליח, לא רק להגיד להם שהם טועים, אלא גם להביא תוצאה שתשנה את המציאות. יש הרבה נושאים על הפרק, בשביל להבין אותם הבאנו את חבר הכנסת אוהד טל, יושב ראש תנועת הציונות הדתית וחבר מועצת חוץ וביטחון. שלום. שלום תמיר. אז בואו נתחיל בנושא הכי בוער, עזה. מה כרגע קורה שם בכלל? הרי עד טראמפ אמרתם תחכו לטראמפ, מטראמפ ציפינו שהגיהנום ייפתח. מה קורה כרגע בעזה? טוב, אני חושב שאנחנו באמת נמצאים בנקודה מורכבת מאוד ברצועת עזה, מכיוון שמצד אחד אנחנו רוצים לנסות, לפחות הממשלה, אמנם לא אנחנו, המפלגה שהתנגדה לעסקה, אבל הממשלה, כממשלה החליטה שהולכים על מתווים של עסקאות, וכרגע מנסים למקסם את היכולת להביא עסקה כמה שיותר וכמה שיותר מהר, ולכן באמת זאת מטרת הלחימה? אני חושב שזו לא מטרת הלחימה, אבל זאת מטרת השלב הנוכחי שבו אנחנו נמצאים כרגע. אני חושב שחלק מהשיקולים גם היו שרוצים לחכות לאחרי פסח, כדי לאפשר למילואימניקים להעביר את החג הזה בבית, לפני שמגייסים כוחות לקראת השלב הבא. אני חושב שאלה שני הפקטורים המרכזיים, שכרגע עצרו את ההגברה או את ההגעה לשלב העצים של הלחימה, אבל אנחנו באמת חושבים שהגיע הזמן, אני חושב שגם שר האוצר השמיע את העמדה הזאת בתקשורת בימים האחרונים, שהגיע הזמן להגביר את ההילוך. די, השלב הזה מוצא, ניסינו להגיע לעסקה, מי שפוצץ את העסקה פעם נוספת זה חמאס, הגיע הזמן להתקדם הלאה, אין ברירה אחרת. כאילו אני קצת נופל מהכיסא כרגע ברמה הזאת של טראמפ מונה מתי הוא הושבע? סוף ינואר, נכון? אז מסוף ינואר עד היום עברו כבר כמעט 3 חודשים, וכל המהלכים שעשינו היו רק ניסיון להגיע לעסקה. זאת אומרת, כל הדברים זה בעצם אפקטים ומנופים ולהפעיל לחץ, והכל רק בשביל הדבר הזה? אני לא חושב שרק בשביל הדבר הזה, אני רוצה להיות יותר מדויק. תשמע, אני חושב שהנשיא טראמפ שם שני דברים על השולחן מיד עם הכניסה שלו לתפקיד. אחד זה נושא העסקה, והנושא השני זה את תוכנית עידוד ההגירה שהוא מדבר עליה. אני חושב שאנחנו מתקדמים בשני הצירים האלו כרגע. מה שנעשה בחודשיים, 3 האחרונים זה בדיוק זה, להתקדם בשני הצירים האלו. מצד אחד לנסות למצות את הסיכוי להביא בעסקה כמה שיותר מהחטופים, וזה גם באמת קרה, צריך עוד פעם להודות, אומנם אנחנו התנגדנו לעסקה, כי אנחנו חושבים שבאופן יסודי לא אמורים בכלל לעשות משא ומתן עם ארגון טרור, נקודה, וזה אף פעם לא טוב, וההשלכות של זה הן דרמטיות, איומות ונוראיות וקשות, אבל אני שם את זה רגע בצד. בפועל, הממשלה החליטה שהולכים לעסקה, החזירה לא מעט חטופים, רצתה למצות ולהביא עוד יותר, לנסות להביא עוד 50% מהחטופים שנותרו בחיים כרגע, שעוד נותרו בידי חמאס מתוך 59 חטופים סך הכל שכרגע נמצאים בידיהם, והדבר השני זה לייצר את המהלך בשטח באופן כזה שיקדם את ההיתכנות לתוכנית עידוד ההגירה, שצריכה, יש פה 2 מרכיבים. אחד, למצוא את אותן מדינות שיסכימו לקלוט את העזתים שיצאו מרצועת עזה, והשני, לייצר את הלחץ הזה. אנחנו מחזיקים כרגע ב-40% מרצועת עזה, והפעם בשונה מהסבב הקודם, אנחנו לא נכנסים ויוצאים בשיטת הפשיטות שנכשלה, אלא מחזיקים בשטח. 40% מרצועת עזה כרגע מוחזקות בידי צה"ל מלא מלא. אין כניסה ויציאה, אין כניסה של סיוע בכלל לתוך רצועת עזה, בכלל. הלחץ על חמאס גובר, האדמה, הארד, זה הדבר המרכזי שחשוב מבחינתם כידוע, אנחנו מחזיקים 40% מהרצועה, זה מייצר לחץ. אתה צודק שזה לא מספיק, אנחנו בהחלט שותפים לביקורת על עמדת ראש הממשלה כרגע, שעוד מחזיק את השלב הזה. אנחנו חושבים שמיצינו אותו, די, הגיע הזמן להתקדם מעלה. אני חושב שגם לוחמי המילואים והרבה מאוד אנשים בציבור הישראלי רוצים להגיע כבר לשלב ההכרעה, ואני חושב שהזמן הגיע. כי סיפרו לנו שלא מחזיקים, לפחות בתקופת הרצי, סיפרו לנו שלא מחזיקים בשטח, אלא עושים פשיטות כל פעם בצורה ממוקדת במקום אחר, כי אין מספיק כוח אדם.
טוב, זה שטויות. אז מי תופס עכשיו את השטח? זה שטויות. העובדה היא שכרגע, רק שנבין הציבור חייב להבין את הסיטואציה, כרגע אין כמעט כוחות מילואים שמוחזקים. זאת אומרת, כל הפעילות שצה"ל מבצע כרגע, בכל החזיתות, היא בעיקר על בסיס כוחות הסדיר. יש מעט מאוד כוחות מילואים, באופן יחסי, בוודאי ביחס לתקופת הרצי והשלב העצים של הלחימה הפעם הקודמת, ובכל זאת, אנחנו כרגע מחזיקים 40% משטח רצועת עזה, זאת אומרת, הרחבה דרמטית של הפרימטר שעוד היה בתקופת הרצי הלוי, רפיח, ציר מורג, שזה מקום שבכלל, אזורים שבכלל לא היינו בהם בסבב הקודם, והנה, בלי מילואים, אנחנו מחזיקים את אותם 40%, לא בשתת פשיטות. איך מסבירים את זה? הרי אתה בוועדת חוץ וביטחון, שואל שאלות את הגורמים הביטחוניים. תשמע, מה הם אומרים? זה בעיקר, זה מה שמוכיח שהבעיה המרכזית, עוד לפני בעיית כוח האדם, היא בעיית התפיסה. זה לא כוח אדם, זה מוח אדם. מה התפיסה, מה הרציונל שמוביל את צה"ל? האם אנחנו חותרים באמת להכרעה ולניצחון, או שאנחנו מסבירים לעצמנו באין סוף הסברים למה אי אפשר לנצח את הטרור? אפשר לנצח את הטרור, את הדבר הזה חייבים, את הקונספט הזאת חייבים כבר לשבור במדינת ישראל. אבל איך? זאת אומרת, הנה, היום הדברים נעשים כמעט רק על ידי סדירים, אתם בסוף שואלים את השאלות האלה חוץ וביטחון. בוודאי, אז בואו נצא רגע לתת לך אולי איזושהי סקירה טיפה, בכלל, אנחנו צריכים להיזכר מה קורה בכל גזרות המלחמה. אני יודע שאנחנו, שמעתי פעם משמעון פרס, כשהיה נשיא, הוא זוכר שהייתי שליח בהולנד, הוא הגיע לבקר בהולנד, התארח שם בבית הכנסת המרכזי הפורטוגזי באמסטרדם, ואני זוכר שהוא דיבר על זה שהעם היהודי הוא עם שהתרבות שלו היא לא להיות שבע רצון מהמציאות, אנחנו אף פעם לא שבעי רצון מהמציאות, אנחנו תמיד רוצים עוד, אין עוד אף עם אחר. הוא אמר שהספר, אחד הספרים הכי מרכזיים שלו, זה ספר שמנציח ויכוחים וחוסר שביעות רצון, זה ה-DNA שלנו. אז רק כדי שבכל זאת אנחנו נזכיר לעצמנו מה קרה כאן בשנה וחצי האחרונות, אז בואו נעבור רגע גזרה. קודם כל לבנון, בואו נתחיל משם. חיזבאללה נמצא בנקודת החולשה הגדולה ביותר שהיה אי פעם מאז הקמתו. אנחנו רואים, אתה יודע, רק מאז מרץ האחרון, מעל 100 תקיפות שישראל ביצעה בתוך הסכם הפסקת האש, מעל 100 תקיפות בכל שטח לבנון, גם מעבר לנהר הליטני, מעל 80 הרוגים לחיזבאללה, רק מאז מרץ, מעל 80 הרוגים. זאת אומרת, הם מבינים שהמצב שלהם הוא על הפנים. אנחנו רואים את ההגברה של הלחץ האמריקאי על חיזבאללה. אנחנו מתחילים לראות גם את הנשיא און וגם חברי פרלמנט מתוך לבנון קוראים לפירוק חיזבאללה מנשקו. זה דבר שלא היה. יותר מזה אני אגיד לך, אנחנו מתחילים לראות בביירות הסרה של דגלי חיזבאללה ושל תמונות של נסראללה, דברים שלא היו מעולם, והנה חיזבאללה עומד אל מול הדבר הזה, וחוץ מזה הצהרה מוקלטת של המזכ"ל הנוכחי שלו, לא מצליח לשחרר שום דבר. אז אנחנו רואים שינוי דרמטי של המציאות בלבנון. אני יכול לומר לך, אני בפסח האחרון זכיתי להיות עם המשפחה שלי, שלא ראיתי אותה הרבה מאוד זמן, זכיתי להיות איתם יומיים בצפון בחול המועד. הסתובבנו שם על קו הגבול, טיילנו בנחל עיון ובעוד כמה מקומות. אתה רואה את עמדות חיזבאללה מפורקות. אתה רואה שאף נפש חיה לא מעיזה להתקרב בצד הלבנוני לגבול, ואצלנו כל עם ישראל הולך בתחושה מדהימה של ביטחון, נופים מדהימים. ככה נראה ניצחון. אז קוראים דברים מדהימים, זה שם, זה בלבנון. בסוריה, יש כרגע 9 מוצבים, חודרי גדר, מעבר לגבול הישראלי, בתוך לבנון, בתוך סוריה. אנחנו רואים את האחיזה של ישראל בחרמון. עכשיו צריך להבין, החרמון זה לא עוד איזה פסגת הר שהיא קצת יותר גבוהה ממה שהיה לנו עד עכשיו. אנחנו מדברים על קילומטרים לתוך שטח סוריה שישראל מחזיקה בהם בצורה משמעותית. אנחנו רואים הגנה של מדינת ישראל על כל האזור הדרוזי במה שנקרא דרום לבנון או הגולן הסורי. אנחנו רואים תקיפות של ישראל עוד הרבה מעבר לדמשק, בתדמור ובמקומות אחרים. אנחנו רואים תקיפות משמעותיות. ישראל מציבה גבול גם למשטר הסורי החדש. אני לא מדבר על זה שתוך פחות משבוע הסרנו 80% מהצבא הסורי, פירקנו, הצבא של אסד שנבנה בעשרות שנים ובתקציבי עתק, פורק לחלוטין, מטוסים, טנקים, אוניות, הכל פורק. כנ"ל אגב גם בלבנון, מעל 85% מהארסנל של חיזבאללה. רוב הדברים האלה בתקופה של הרצי. אני אומר, בוודאי, צה"ל פעל בצורה מדהימה גם בתקופתו של הרצי, אבל לא שאף להכרעה. ואני חושב שהדבר הזה
התחיל להשתנות. אגב, אני בכל יום אחר, דיברתי רק בשבת האחרונה, דיברתי עם קצין בכיר שמשרת כרגע ברצועת עזה, והוא אומר שהתוכניות האופרטיביות שם השתנו לחלוטין, מאז כניסתו של הרמטכ"ל החדש זמיר, וברגע שהחליטו להפעיל את השלב העצים עכשיו בלחימה ברצועת עזה, אנחנו נראה שינוי דרמטי גם שם. מתי זה צפוי לקרות? כשנתייאש מהעסקה? אני חושב שכן. תראה, עשו קרנבל שלם בשבוע שעבר, אולי זה אפילו היה שבוע, סביב זה שסמוטריץ' אמר, נכון, המטרה המרכזית היא לא החטופים של כל אם זה או החטופים או מדינת ישראל, אז כן, זה מדינת ישראל, הוא אמר איזה משהו בסגנון הזה, וכולם יצאו עליו, כאילו, זה קצת ברור, אם זה או החטופים או תל אביב, סתם. בסוף, אתה יודע, מנסים לומר עלינו שלא אכפת לנו מערך החיים, קדושת החיים, אכפת לנו, הכי אכפת לנו מקדושת החיים, אבל מכיוון שאכפת לנו מקדושת החיים, אנחנו לא יכולים למשכן את העתיד של כל מדינת ישראל, את הביטחון של כל מדינת ישראל, בשביל ללכת לעסקאות מופקרות, שבפועל גם לא יחזירו את החטופים. אני רוצה לגלות סוד למאזינים שלך, אין מציאות שחמאס יחזיר את החטופים בעסקה. זה פשוט לא יקרה. היה שבוע איזה הסבר מעניין, שבעצם כל השמאל בא ואומר, בוא נעשה עסקה ונפר אותה. כן, זה סוד כמוס. הם אומרים את זה באולפנים. שבכל האולפנים מדברים על הסוד הכמוס הזה, חושבים שאנחנו עובדים עם חבורת קונוסים, שאפשר בכזאת קלות לעבוד עליהם, אז בואו, זה לא עובד ככה. החמאס הם רשעים, הם חיות אדם, הם הרבה מאוד דברים, מטומטמים הם לא. הם ידרשו ערבויות בינלאומיות. עכשיו צריך להבין, הם מדברים על ערבויות בינלאומיות של החלטה של מועצת הביטחון של האו"ם. מה המשמעות של זה? מה נפקא מינה? המשמעות של זה, שישראל לא תוכל לעשות איזשהו תרגיל כזה, של לומר אין בעיה, אנחנו הולכים איתכם לעסקה, ואחר נחזיר את כל החטופים, ואחר כך נתקוף אותם. למה? כי ערבויות בינלאומיות, באישור של מועצת הביטחון של האו"ם, זה אומר, ואגב, אני רוצה לרדת לפרטים, צריך להבין מה זה אומר. זה אומר שכל עוד אין תקיפה של חמאס על ישראל, שום דבר לא מצדיק פעילות שלנו בתוך עזה. זאת אומרת, הם יכולים, ואני מזכיר, חלק מהתנאים זה נסיגה מוחלטת של צה"ל מרצועת עזה, זאת אומרת הם חוזרים, אין יותר ציר פילדלפי שמגנת מההתעצמות שלהם, הם חוזרים חזרה לגדר, מרחק יריקה מהקיבוצים של עוטף עזה, הם יכולים להתעצם, יכולים לייצר מנהרות, הם יכולים לקבל כסף, הם יכולים תילאות, הם יכולים לייצר הכל, להתעצם במשך שנים, הם לא יראו על ישראל, ולכן ישראל לא יכולה למנוע את ההתעצמות הזאת, אבל רק ברגע שהם יעשו טבח נוסף, רק אז תהיה לנו לגיטימציה לפעול. אז הדבר הזה לא יכול להתקיים. ואז יהיו חטופים חדשים. חטופים חדשים, נרצחים ונטבחים, ואתה כמובן מבין שגם יעשו הפקת לקחים מה-7 באוקטובר, ובפעם הבאה הם יבואו הרבה יותר חזקים, הרבה יותר מאורגנים, הרבה יותר מתואמים אולי עם כוחות אחרים. יכולים לבוא עם מנסה לתינוקות, זה מאוד יהיה את העבודה שלהם. למה הם באו בלי מנסה? נכון, פעם שעברה באו עם קביים, פעם שעברה הם רק גנבו מכוניות בישראל, יכולים לבוא כבר עם המכוניות מתוך רצועת עזה ועם אוטובוסים, ולהעמיס אנשים, כי עובדה זה משתלם מאוד. נכון, באמת גם בהתנתקות הם עשו אנשים. זה נכון, אני זוכר את עצמי בתור בחור צעיר בישיבה תיכונית במצפה רמון, הולך להפגנות נגד אוסלו, ואחר כך נגד ההתנתקות, אנחנו צעקנו ואמרנו שהדבר הזה יקרה, שהטבח הנורא של 7 באוקטובר יקרה, לצערנו הרב צדקנו. אתה יודע, דיברו הרבה לפני הכניסה של טראמפ, שהוא ייתן לנו זה 3 חודשים להכריע, ואנחנו גם יודעים שהוא לא בדיוק שמח מהמלחמה באוקראינה, עכשיו נחתם איזה הסכם הפסקת אש, שכנראה הוא לא מחזיק מעמד, אבל כן. טראמפ די רוצה גם את הפרס נובל שלו לשלום, והוא כן יפעיל עלינו לחץ מתישהו לסיים את הסאגה הזאת. אני חושב שצריך להבין מה עובר לטראמפ בראש, ומה המוטיבציה המרכזית שלו. כל שנה אנחנו משלמים עמלות באלפי שקלים לבנקים, לבתי השקעות, לחברות הביטוח, לקרנות הפנסיה ולחברות האשראי, וכולם אומרים לך, לך תתמקח איתם. אבל בואו, זה הרבה יותר קל להגיד מאשר לעשות. רציתי להמליץ לכם על בטר. זו קבוצה של מומחי הייטק ופיננסים שהבינה שהדרך היחידה לנצח את השיטה ולחתוך את העמלות אחת ולתמיד היא באמצעות הטכנולוגיה. הם פיתחו פלטפורמה שיודעת לעשות אנליזת עומק לתמונת המצב הפיננסית שלכם, או במילים אחרות יודעת איפה הכסף שלכם נמצא וכמה אתם משלמים עליו לכל הגופים, מצליבה את כל הפרמטרים הרלוונטיים אליכם באופן אישי, עם התוכניות שמציעים, עם כל הגופים הפיננסיים, 24/7. מגיבה לשינויים בשוק, מוצאת את האלטרנטיבות הכי רלוונטיות עבורכם, ומאפשרת לכם לחתוך את העמלות בלחיצת כפתור. סריקת החסכונות של החברה היא ללא עלות, והחברה מרוויחה רק
ואך ורק אם הצליחה לחסוך לכם כסף, והם לא נותנים לאינטרסים אחרים להשפיע על השירות שמספקים. לפרטים נוספים חפשו בטר טכנולוגיה או ייכנסו לקישור המצורף בתיאור הפרק. קודם כל צריך להבין עם איזה בייס הוא עובד. לטראמפ יש בגדול שני מוקדים בתוך הבייס שלו שלוחשים על אוזנו ומניעים אותו בכל הפעילויות שלו. אחד זה הבייס, נקרא לזה השמרני, האוונגליסטי יותר, שהוא אומר לו, עשית טעות בפעם הקודמת, עצם זה שהלכת על עסקה שאומרת אנחנו דוחים את אחת הריבונות הישראלית ביהודה ושומרון, הדבר הזה היה טעות, הבאת את השגרירות לירושלים, החלת ריבונות בגולן, זה דברים מצוינים. רגע, מי הייתה עסקה? מה זה? לא, על הנושא של הסכמי אברהם. נתת את הסכמי אברהם, הלכת להסכמי אברהם, שזה דבר נפלא, אבל המחיר ששילמת לא היה הגיוני, אסור היה לוותר על החלת ריבונות ישראלית ביהודה ושומרון, אז דובר רק על הבקעה, אבל הדבר הזה הייתה טעות, וחייבים כצד היסטורי, כצד תנכי, שאתה כנשיא יכול לעשות, זה לעמוד מאחורי החלת הריבונות הזה, קהל אחד שעומד אצלו, זה, ויש את הקהל השני שאומר, ארצות הברית, מה שנקרא ה-isolationists, המתבדלים, שאומרים, ארצות הברית לא צריכה להתעסק במלחמות ברחבי העולם. וזה גם בייס של טראמפ. וזה גם בייס של טראמפ. אגב, צריך לומר, הוא בתוך המחנה הרפובליקני, ובתוכו יש אנשים מאוד מאוד בעייתיים, לא רק כי הם חושבים שארצות הברית צריכה להישאר מנותקת משאר העולם, או לדאוג רק לעצמה, אלא גם כחלקם, אנשים כמו טאקר קרלסון ואחרים, שהם אנטישמים, מלא מלא, הם אנטישמים מלא מלא, וזה צריך, מה שנקרא, גם כשאנחנו מנהלים את היחסים שלנו בין המפלגה הדמוקרטית לרפובליקנית, צריכים לזכור שעם כל הבעיות הקשות שיש במפלגה הדמוקרטית, גם בתוך המפלגה הרפובליקנית יש בעיות שאנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר מהם, ולראות איך אנחנו בעתיד בונים את עצמנו בהקשר הזה. במילים אחרות, ביקורת על הדלקת המשואה של בן שפירו, נאמרה לא רק משמאל, שהוא טרנסג'נדר, שהוא טרנספוב, ואני לא יודע מה, ושהוא אמר ככה לאונס. נכון. אני שאלתי אותו גם את השאלה הזאת, שזאת שאלה אנטישמית על מלא אני יודע, אבל ברעיון שלי איתו, אז שאלתי אותו, למי אתה בעצם יותר נאמן, או מרגיש רגשי חיבור, לעם היהודי או לארצות הברית? הוא אמר כמובן ארצות הברית. כן. ענה ככה, זאת השאלה האנטישמית הקלאסית. אני לא חושב שיהודים אמריקאים יש להם דילמה, אני חושב שיהודים אמריקאים, באופן כללי יהודים בחוץ לארץ, יש להם נאמנות לישראל, אבל במקביל, ולא פחות מזה, יש להם נאמנות למדינה שבה הם חיים. אנחנו רואים את זה בכל הפגנה פרו-ישראלית, שתמיד יש גם דגלים של אותן מדינות, ותמיד יסיימו גם בהמנון של אותן מדינות. יש נאמנות יהודית גם למדינות שבהם חיים. כל מי שהיה בבית כנסת, נגיד בארצות הברית, יודע שיש דגל ישראל מימין לבימה, ואמריקאים משמאל לבימה. נכון מאוד. אבל תראה, אני נוגע איתך בכוונה בנושא הזה גם כי יש לך המון קשרים עם ארצות הברית והמון ניסיון שם בקהילות. בסוף הביקורת עליהם יש לה צדקה כלשהי, כי בסוף הם לא מתגייסים שם לצבא, באחוזים כמעט על היהודים בארצות הברית. לא, אין מסורת של זה. במלחמת העולם השנייה ודאי התגייסו הרבה מאוד יהודים, אנחנו מכירים את זה מאחים לנשק, מאלה שבאו לנקום את נקמת דם אחיהם השפוך וגם את נקמת הדמוקרטיה, אבל בשנים האחרונות, בעצם הם, אפשר להגיד, כל הנאו-קונס, אלה שהם בעד התרחבות, נקרא לזה, של ההשפעה של ארצות הברית בעולם, וגם אלה שבעד, אפילו המפלגה הדמוקרטית, שבעד השפעת הדמוקרטיה בעולם, אלה מימין ואלה משמאל, הם יהודים ברובם, אבל אתה לא רואה אותם בחזית, בעיראק, וזה, אני לא חושב שיש אולי אפילו הרוג יהודי אחד בעיראק. יכול להיות שאני טועה, ויש אולי איזה אחד, שניים, אבל... אני חייב לומר שבכל הניסיונות שלי לשם לא התרשמתי שזאת סוגיה שבאמת מעסיקה את הציבוריות האמריקאית, את מקבלי ההחלטות בארצות הברית. אני לא מרגיש שזאת הסוגיה שמעסיקה אותם. אגב, יש יהודים בצבא האמריקאי, יש לא מעט תמונות של נשיאים אמריקאים שמגיעים לחזיתות שונות בעיראק, באפגניסטן וכולי, ובליל הסדר ופוגשים שם את היהודים ומביאים מצות וכל מיני, יש איזה וייב סביב הדבר הזה. התופעה הזאת היא קיימת בהחלט. יכול להיות שאולי לא בהיקפים מספיקים, אבל אני לא בתחושה שזאת סוגיה שמעסיקה את הציבוריות האמריקאית כאיזושהי ביקורת על היהודים. אני חושב שבסופו של דבר היהודים בכל אותם מדינות, בוודאי בארצות הברית, תורמים המון למדינה שבה הם חיים, ויש הרבה דרכים לתרום למדינה. לא, ודאי. אני האחרון שיגיד שזה רק בשדה הקרב. אבל בואו באמת נדבר על טראמפ, על השאלה האחרונה שלי. כן. הוא כן מצפה פה להפסקת המלחמה מתישהו, או שהוא סובלן? יפה. יצא לך בעד הגירה כפויה או בהסכמה של הערבים, של הפלסטינים מעזה, של תומכי חמאס. כן. הוא רוצה אולי לקחת את השטח הזה לעצמו, במדינה 51 או מה שאני לא יודע, או פורטו ריקו נוספת.
אבל יפה. אז רוצה אני שמח שהחזרת אותנו אל הנקודה המרכזית, ואחרי שהסברתי מי הם הקהלים שאותם הוא מנסה בעצם לרצות. הבדלנים והאוונגליסטים. והשמרנים, האוונגליסטים, נכון מאוד. מה המטרה המרכזית מבחינתו? הדבר המרכזי שמעסיק אותו זה לא ישראל, ולא המזרח התיכון, ולא כל העניינים הללו. מה שמעסיק אותו בעיקר זה מה? צ'יינה, בדיוק. הכל בכפוף לדבר הזה. עכשיו, הוא מבין שמה שקרה בשנים האחרונות זו ברית בין סין, צפון קוריאה, איראן ורוסיה. ואת הברית הזאת הוא רוצה לפרק, ולא סתם, אנחנו רואים שאחד הדברים הראשונים שהוא עשה, זה למשוך את רוסיה חזרה אליו. הוא רוצה לפרק את הברית הסינית הזו, והוא רוצה למשוך את סוריה. אם צריך להקריב תחת גלגלי האוטובוס הזה את אוקראינה ואת אירופה, אז לטראמפ אין שום בעיה עם זה, אנחנו רואים את זה, כך הוא מתנהל. איך זה עוזר אבל לקחת את רוסיה ולעשות את ההפסקת האש? כאילו, מה הוא ישיג ממנה לצורך פירוק הברית? ברגע שאתה לוקח את הברית, אתה מפרק את הברית שסין בנתה בשנים האחרונות עם אותן מדינות, ואתה לוקח מדינה משמעותית, רוסיה היא מדינה משמעותית מאוד בתוך הברית הזאת, והוא מנצל את נקודת החולשה שרוסיה נמצאת בה, וצריך לומר, רוסיה נמצאת בנקודת חולשה גדולה מאוד, גם כלכלית הם נמצאים בנקודת חולשה גדולה מאוד, גם מבחינת המלחמה שצריך להודות, הם לא מצליחים, בוודאי לא כפי שהם חשבו שהם יצליחו במלחמה הזו, וברגע שאתה מושך את רוסיה מתוך הברית הזו, אתה מחליש קודם כל את סין. ובתוך הדבר הזה גם ישראל היא שחקנית, כי אנחנו רוצים, גם הרי אנחנו יודעים שבשנים האחרונות, הסינים והאיראנים והרוסים מנסים להגיע גם לסעודיה ולמדינות המזרח התיכון. למה? והסעודים אגב במידה מסוימת גם זרמו עם זה. למה הם זרמו עם זה? כי הם ראו שממשל ביידן פורש, עוזב את המזרח התיכון, מפנה להם גב, לא הייתה להם רע. צריך להבין שהסעודים והאיראנים, זה לא כולם אולי בקיאים בזה. לא החברים הכי טובים. הם לא החברים הכי טובים, הם אויבים אולי גדולים יותר מאשר ישראל ואיראן. גם הסעודים הם סונים, והאיראנים הם שיעים, האיראנים הם גם לא ערבים, הם פרסים, זה עם אחר, הם שונאים אחד את השני, והעובדה היא שאנחנו ראינו רק לפני שבוע את שר ההגנה הסעודי נוסע לביקור באיראן. צריך להבין את המשמעות, צריך להבין את הזרמים התת-קרקעיים שעוברים מתחת לשולחן ומה קורה שם. יש כאן נכסים מורכבים, ולכן ארצות הברית רוצה למשוך את סעודיה ואת רוסיה, כל מי שרק אפשר, הרחק מתוך הברית הסינית, צפון קוריאנית, איראנית, רוסית הזאת, כמה שיותר לפרק את הברית, והכל מול איראן, מול סין. כן, סין בסוף המטרה היא שהיא תוחלש, כתוצאה מהפירוק של הברית שהיא רקמה. וזה, אני חושב שבסופו של דבר, כל צעד שלו, במענה לשאלתך, כל צעד שלו ביחס למלחמה כאן, יהיה תלוי בתוך המהלך הגדול. טראמפ רוצה להגיע לדבר הזה, החלשה של סין. אגב, גם כל נושא המכסים, כל המעשים שלו, תעלת פנמה, כל מה שהוא עושה, זה הכל במטרה להחליש את סין. הוא מזהה בה את האיום האסטרטגי הגדול ביותר על הדומיננטיות של ארצות הברית בעולם, וזה מה שהוא עושה, ולכן גם החלטה לאן הולכת המלחמה תהיה תלויה בשאלה הזאת. עכשיו, למה הוא הגיע מכאן לרעיון של תוכנית ההגירה? כי טראמפ רוצה לפתור את הבעיה במזרח התיכון. אין לו את הסבלנות, ובצדק, למצוא את עצמו פעם אחר פעם נגרר לתוך הקונפליקט הזה במזרח התיכון הבלתי נגמר בין הישראלים לפלסטינים שגורר את כל העולם לתוכו. הרי זאת המציאות שקורית לנו באין סוף סבבי האלימות שראינו כאן ב-30 שנה האחרונות, אולי ב-100 שנים האחרונות. הוא אומר, הגיע הזמן לפתור את הבעיה מהיסוד. איך פותרים את הבעיה מהיסוד? בואו נוציא את העזתים מרצועת עזה. פשוט, היגיון פשוט של אדם בריא שבא לפתור בעיות ולא להנציח אותן. אין ערבים, אין פיגועים. אמרו את זה גדולים וחכמים, כן, ממני וממנו. כן? לא, אבל הרי אפשר להגיד שלאורך כל השנים, כבר משנות ה-40, שנות ה-50, האמריקאים רצו לפתור פה את הבעיה. אז הייתה תוכנית אלפא של ממשל אייזנהאואר, שאמר בוא ניקח את הנגב ואז יהיה פה שלום, בוא ניקח זה, ואז היה את הכיבוש, 67, אוי ואבוי, אנחנו יושבים פה בשטח כבוש לידיעתך, חמור מאוד. אז תודה על הזכות. אבל תמיד האינטרסים היו שכלל העולם הערבי היו בעד הערבים ככלי להתאחד סביב איזשהו נושא. בעצם מי שרב כל הזמן אחד עם השני מחפש משהו להתאחד סביבו. והפלסטינאים הם היו הכלי שאפשר לליגה הערבית להתאחד סביב משהו, סוף סוף להחזיק ידיים ולהגיד יש לנו משהו במשותף.
אבל האינטרסים האלה עדיין קיימים, עדיין הנפט הערבי קיים, עדיין ההשפעה האנרגטית שלהם, עדיין קטר, עדיין כל כך הרבה דברים נמצאים בצד הפלסטיני, ולא ברור איך פתאום טראמפ יכול להגיד, אני מתעלם מכל האינטרסים הערבים, והולך לפתור את הסכסוך. כן, אני חושב שדווקא 7 באוקטובר הוכיח לעולם, הוכיח לטראמפ, הוכיח גם למדינות המוסלמיות שנמצאות סביבנו, שהפלסטינאים לא מביאים אותם לשום דבר שמקדם את האינטרסים הגדולים והחשובים שלהם באמת. רק לוקח את זה אחורה. הרי ברור שקודם כל הסיפור הפלסטיני והמהלך הזה של הקמת מדינה פלסטינאית, שכמו שאתה אומר, התאחדו סביבו כל המדינות באזור, נועד לא באמת כדי להקים מדינה פלסטינאית, אלא נועד כדי להשמיד את מדינת ישראל. זאת הייתה המטרה. הרי יש כל כך הרבה הוכחות לזה. בואו נתחיל מזה שמ-48 ועד 67, 19 שנה, כל יהודה ושומרון היו בידיים ערביות. למה לא שמענו על הטענה או על הבקשה או על הרצון להקים מדינה פלסטינאית בכל אותן 19 שנים שהשטח היה בידיים שלהם ממש? הרי ברור שכל הקונספט של הקמת מדינה פלסטינאית נועד לשמש למטרה אחת, השמדת מדינת ישראל. זאת הייתה תפיסה לאורך שנים. אבל מאז 7 באוקטובר, ואני חושב שבכלל בשנים האחרונות, אבל בטח ובטח מאז 7 באוקטובר, המדינות הערביות מסביבנו רואות שישראל לא רק שהיא לא הבעיה של המזרח התיכון, היא הפתרון. אני אומר לך, אני מדבר אבל היא מעולם לא הייתה בעיה. נכון, אבל היום הם מתחילים להבין את זה. גם יש אנשים שאני מאוד מעריך, אתה יודע, כמו רייגן. נשיא מדהים, באמת, נבחר מה ברוב של, אני חושב, 90 ומשהו אחוז בקדנציה השנייה שלו, רפובליקני על מלא, זה כריזמטי, חד, גם הוא לא הוציא את הרומנים מהאש. נכון, אבל אני חושב שטראמפ הוא בהחלט נשיא שלא היה כמותו, לא היה כמותו גם בטמפרמנט וגם בסגנון ובמה שמניע אותו, וכן, אומרים לו שהוא איש עסקים שאוהב לסגור, הוא רוצה לסגור עסקאות, ואין לו סבלנות למריחת זמן במשא ומתן בלתי נגמר שלא מוביל לשום מקום. ישראל הוכיח את עצמה בשנה וחצי האחרונות כגורם הכי יציב במזרח התיכון. אני מדבר, בשנה האחרונה דיברתי עם גורמים באיראן, בעיראק, זה קשר עם סוכן זר, בסוריה, באיחוד האמירויות כמובן, בסעודיה, גורמים, אני מדבר איתך על ראשי שבטים. קיבלת אישור שב"כ? לא, אני לא צריך אישור שב"כ. לא, למי שלא מבין כמה זה מופרך, האישומים. אנחנו היום במדינה טוב, אסור לנהל דיפלומטיה. אפשר לגפל גם על הדיפ סטייט, אם תרצה בהמשך, עם גורמים משמעותיים מאוד, בכל אותן מדינות שאומרים לי, אנחנו הבנו שישראל, גורמים ערביים, מוסלמים, ראשי שבטים, ראשי חמולות ענקיות, אומרים, ישראל היא הפתרון של המזרח התיכון. הם רואים את הדבר הזה כך, הם מבינים שאי אפשר להשמיד את ישראל, זה לא עובד. לא עובד, כל התוכניות הגדולות, כל המהלך השיעי, האיראני, לא הביא את התוצאות, השקעות עתק, חסרות תקדים, עשרות שנים של בניית תשתיות, והדבר הזה מתפרק להם מבין הידיים. ישראל באמת מפתיעה את העולם. עכשיו, אנחנו אולי התרגלנו ואנחנו לא מעריכים את זה מספיק, אבל בעולם בהחלט מעריכים את זה, ואני חושב זה נקודת היסטורית שיכולה לאפשר לנו לקדם את תוכנית ההגירה, את החלת הריבונות. ואני אומר לך, החלת הריבונות, יגידו, הנה המשיחי הזה שמדבר על החלת ריבונות. אני מדבר על זה כרגע, אני שם רגע בצד כל תפיסה אידיאולוגית, דתית, אפשר לדבר גם עליה בלי סוף. אני מדבר על זה בצורה הכי פרקטית. הטרור נשען אך ורק על תקווה, לא על ייאוש כמו שאוהבים לומר, על תקווה שבאמצעות טרור הם יוכלו לגרש אותנו מכאן, להרוג, להשמיד אותנו, ברגע שתיקח את התקווה הזו, ברגע שהם יבינו שה7 באוקטובר לא יסתיים כמו שביידן וקמלה האריס רצו בהתקדמות לקראת מדינה פלסטינית, אלא ההפך, רק נסיגה מהחלום הזה והגברת האחיזה הישראלית בכל שטחי ארץ ישראל, כולל ביהודה ושומרון, שזה הלב של כל הסוגיה. רק הדבר הזה ייקח את היכולת לבנות עתיד טוב יותר, אגב לכולם, גם לישראלים, גם לערבים, לכולם יהיה עתיד הרבה יותר טוב אם ישראל ישלוט בשטח. באום אל-פחם יש ריבונות, בלוד יש ריבונות, ביפו יש ריבונות, להמשיך? זה עוזר לנו כל הריבונות הזאת? בוודאי. כי אנחנו... לא, אני אקשה מי שלא מכיר. בסכנין יש ריבונות, בטייבה יש ריבונות, אבל עדיין הטרור שם צומח, הנשק שם זמין לכל דורש, יש שם גנבות רכבים מטורפות, משתמשים בחלק מהמקומות האלה בספרי לימוד של אונר"א, שזה לא בדיוק האום המוצלח ביותר. כן. תמיר, אתה צודק, מה עוזר לנו אבל אתה פשוט יהודי טיפוסי.
תודה באשמה. תודה. כן, ואין לך סבלנות. אני יודע, יש הרבה דברים לתקן, אבל בואו נזכור, אנחנו בסך הכל 77 שנים במקום הזה. 77 שנים. נכון, יש הרבה מאוד דברים לתקן, כולל באיך אנחנו אוכפים את הריבונות שלנו. אגב, לא רק מול פורעים, ערבים, פושעים, לאומנים שפוגעים בנו בתוך שטחי מדינת ישראל הקטנה, אלא גם איך אנחנו מטפלים בתוך המערכות המקולקלות שלנו, מערכות הדיפסטייט שאנחנו עכשיו רואים שהולכות ומתפרצות, אם זה במערכת המשפט ובשב"כ, יש הרבה מאוד דברים לתקן. אז מה זה אומר? שאנחנו צריכים להתייאש? זה אומר שאנחנו לא צריכים לאכוף את הריבונות? לא, צריך שלמדינת ישראל תהיה ריבונות. הממשלה צריכה לאכוף את הריבונות שלה גם בכל אותם מקומות בעייתיים, גם אל מול הדיפסטייט, לתקן את מה שצריך לתקן, אבל לא לסגת הבנה שרק ריבונות וחיזוק הריבונות זה מה שיהיה בריא ונכון למדינת ישראל. נגיע לדיפסטייט, דיברת על טראמפ ועל עניין העסקאות. מה הוא עושה עכשיו מול איראן אם זה לא המריחת זמן הזאת? כי אנחנו שומעים כל הזמן מהדלפות במשא ומתן, זה, נפגשים שבוע הבא, נפגשים עוד זה, טראמפ בכלל יאפשר להם להשאיר אורניום באיזושהי כמות, אולי 2%, ואז אומרים לא, זה ספין. מה הקווים האדומים שם? בדרך כלל טראמפ בא ואומר, הנה הקווים האדומים, לשם אני רוצה להגיע בסוף, יכול להיות שאני אשלם מחירים כאלה ואחרים, כדי שהעסקה תהיה כדאית, אבל לא ברור שהוא לא נמרח שם. השאלה היא שאלה טובה, והחשש הוא חשש רציני ואמיתי מאוד גם בצד שלנו, בישראל. לא סתם, ראש הממשלה נתניהו נסע בנסיעה בהולה לוושינגטון בשבוע שעבר, מיד אחרי הביקור שלו בהונגריה אצל ויקטור אורבן. הוא נסע לשם חלק מהסיבה, חלק מרכזי מהסיבה, לפספס את המשפט? לא רק המכסים, לא סתם, אלא גם בעיקר בגלל הסוגיה האיראנית והמשא ומתן. אנחנו מאוד מודאגים מהדבר הזה, אבל צריך לומר, אנחנו מתואמים לחלוטין עם הנשיא טראמפ בכך שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, נקודה. מה שכרגע מדברים זה לנסות לייצר מתווה במשא ומתן. אנחנו לא חושבים שהמשא ומתן זה הדבר הנכון לעשות, כידוע, ואף על פי כן, ברגע שהנשיא טראמפ החליט שהוא נותן את הצ'אנס של זה, השאיפה היא מה שנקרא להגיע למודל הלובי. המודל הלובי, מודל של התפרקות מוחלטת של איראן מנשק גרעיני, של מסירת כל הציוד וכל החומרים, והכל, ממש כמו שלוב התפרקה לחלוטין באופן מלא, לא רק באיזושהי שקיפות, באיזושהי מריחת זמן, באיזשהו הסכם, שהתורנים באחוזים כאלה, אחרים. אין, הדבר הזה מתפרק לחלוטין, מוסרים את הכל פיזית. החוצה, מוציאים את הכל מאיראן, אז זה הנקודה שאלה רוצים להגיע בתוך המשא ומתן. אתה שואל אותי אם להערכתי יש סיכוי שדבר הזה יקרה? בעיניי חד משמעית, התשובה היא לא, כיוון שאיראן, המשטר האיראני הנוכחי, זה משטר שכל מהותו היא השמדת מדינת ישראל. זה לא כמו בלוב, שהוא משטר פונדמנטליסטי, קיצוני, מטורלל, אבל לא היה לו איזשהו אויב קונקרטי שכל מהותו הייתה להשמיד אותו. ופה אנחנו רואים שזאת המציאות. לכן אני לא חושב שיש איזשהו סיכוי שהאיראנים יסכימו למשהו שבעצם גורע מהם את היכולת שעבורה הם קיימים. אוקיי, אז לאן זה נראה חזורם עכשיו בשבועיים שלושה האחרונים מאז שהתחיל משא ומתן? תראה, איך אמר נשיא איראן בעצמו, אנחנו לא, זה לא סיבה להתגרש, זה לא סיבה להתחתן. אנחנו, אתה יודע, זה כרגע איזשהו משהו של תהליך של מפגש בין שני הצדדים. אגב, צריך לומר, האמריקאים מגיעים למשא ומתן הזה בנקודת חולשה גדולה מאוד. למה? מכיוון שוויטקוף והצוות שלו, אין בהם אנשים שיש להם ניסיון במשא ומתן עם איראן, ושמכירים את הסוגיות המקצועיות שעומדות מאחורי איך בונים בכלל מערכת של אכיפה מול האיראנים בנושא גרעיני, שהוא נושא מקצועי, צריך להכיר אותו, צריך להבין אותו. האמריקאים אין עדיין, הם לא השלימו את הכוורת המקצועית שלהם בנושאים הללו, והאיראנים כמובן, בהיותם גם נושאים ונותנים ממולכים ומנוסים מאוד, אבל גם מחזיקים את הידע המקצועי בצורה מאוד מאוד חזקה והדוקה, הם בהחלט מערימים קשיים על האמריקאים, ומנסים להפיל את וויטקוף והצוות שלו בכל בור אפשרי בדרך. אנחנו משתדלים, מה שנקרא, להבהיר את זה גם לידידינו בארצות הברית ובוושינגטון, בכל אותם נקודות שאמריקאים כרגע חסרים בהם. האמת, הרעיון שלי עם חברך שר חוץ גדעון סער, אז בברירה בין פעולה צבאית לבין הסכם, הוא אמר, לא אכפת לי איך, העיקר שתוכנית הגרעין תוסר. אתה אומר משהו שהוא אחר קצת, אתה אומר, עדיף היה פעולה צבאית,
גם הסכם טוב, הוא נדע לחיות איתו. הייתי יכול לומר את המשפט הזה שלא אכפת לי, אם זה יהיה בהסכם או בפעולה צבאית, לא הייתי מאמין שיש סיכוי, שוב פעם, שהאיראנים ילכו להסכם שהוא מה שנקרא במודל הלובי. אני לא מעריך שהסיכוי הזה כאן, כי שוב פעם, כמו שאמרתי, כל המהות של המשטר האיראני היא השמדת מדינת ישראל, אני לא יודע אם כולם יודעים את זה, אבל בטהרן, בכיכר המרכזית של טהרן, יש שעון ענק שסופר לאחור להשמדתה של מדינת ישראל, נדמה לי שהוא מכוון לשנת 2040, אם אני זוכר נכון. זאת אומרת, זה המהות שלהם, והדבר הזה לא ישתנה, זאת אומרת, הדרך היחידה. ואגב, אני יכול לומר שזה אמרתי גם בוועדת חוץ וביטחון, למי שהיה צריך לומר את זה, הדרך היחידה למנוע נשק גרעיני מאיראן, אך ורק בהפלת המשטר האיראני. כל דבר אחר, זו פשוט מריחת זמן לעבוד על עצמנו. זה מה שהם נסו, האיראנים ינסו למרוח את הזמן מול האמריקאים, לעבור את 4 השנים הקשות מבחינתם של הנשיא טראמפ, ולהגיע למשטר אחר, למשל דמוקרטי, שאולי יהיה להם קל ונוח יותר לעבוד עליו כפי שהם עשו כל השנים, וזה מה שהם מנסו לעשות גם הפעם, אין לי שום אשליה אחרת. כן, האמת שיש להם מחסן פנוי, שם ברחבי טהרן, שאפשר לרכז את כל החומרים, לשים אותו שם מחסן, נתניהו לקח ופינה את המחסן, אז אפשר, אולי אפילו אפשר לא בתקליטורים, יש שם SSD הרבה יותר קל לאחסן. נכון. בוא נעבור לנושא קצת יותר, נקרא לזה, פנימי, עניין גיוס החרדים, אתה ככה גם דיברת על זה בכותרות הרבה פעמים, מה עמדתך עם ענייני הגיוס, עכשיו העניינים שם מתלהטים, שמענו גם בשבוע האחרון שאולי דרי יישב באיזה ועדה להדחת היועמ"שית, אני קצת מפחד מישיבה שלו בוועדות שאולי יסגרו דברים מאחורי הקלעים, אנחנו לא נפיל לכם את היועמ"שית, אתם לא תגייסו לנו את בני הישיבה, הדיל הזה יכול להיסגר. כן. תראה, קודם כל אני שותף לחששות שלך, אני חושב שאין ספק שחלקים בתוך ההנהגה החרדית מגלים אטימות אדירה לכאב האמיתי של ציבורים גדולים בתוך החברה הישראלית, שאומרים אי אפשר יותר לקבל את המציאות הנוכחית שבה יש מגזר שלם שהוא פשוט לא חלק ממה שקורה כאן. הדבר הזה, אתה יודע, לא צריך, זה לא, כשמדברים איתי על סוגיית הגיוס, זה לא שזה כאב של איזה מישהו אחר, של המילואימניקים שאני צריך לשמוע אותו, זה הכל, זה החברים שלי, זה בני המשפחה שלי, זה אנשי הצוות שלי, אני בכל השנה וחצי האחרונות, לא היה לי צוות קבוע ומסודר, כי כולם היו במילואים, הבאתי מחליפים לאותם אנשי צוות שלי, וגם הייתי צריך להביא מחליפים למחליפים, וגם אותם גייסו למילואים, זאת אומרת, כולנו מתמודדים עם הדבר הזה, יום יום, פוגשים את זה יום יום, אשתי לא מפסיקה להכין ארוחות לכל השכנות שלנו שהבעלים שלהם מגויסים, חלקם כבר בסבב 5, אז המציאות הזאת היא המציאות שאנחנו חיים אותה יום יום, ואני חייב לומר, התסכול שלי על מנהיגי המגזר החרדי, בין עם הרבניים ובין עם הפוליטיים, שעוד כאילו בשם התורה הם מסבירים למה הם לא צריכים להיות חלק מהדבר הזה, זה דבר שהוא מרתיח להם ואי אפשר לקבל אותו. עכשיו השאלה, מה עושים עם המציאות המקולקלת והמעוותת שלו שאנחנו רואים? להסביר להם שהם טועים, זה בסדר גמור. אנחנו גם קצת עושים את זה. כשזה לא יצליח. אבל זה לא יצליח. אני בסוף רוצה להצליח. אני רוצה שהצוות שלי, שעושה סבב מילואים 5, ומשלם איזה מחירים אדירים, אני רוצה לסייע שיהיו אנשים שיוכלו להחליף אותם באמת. ואם רוצים להצליח באמת, לצעוק על החרדים שהם טועים, להסביר להם כמה אנחנו צודקים, וזה פשוט לא יעזור, זה שיח נורא, אני מבין שהוא משרת את הסנטימנט, אבל זה לא המטרה שלי, המטרה שלי היא להצליח, לא רק להגיד להם שהם טועים, אלא גם להביא תוצאה שתשנה את המציאות, וצריך להבין, החברה החרדית בסופו של דבר היא חברה אידיאולוגית והיררכית, זאת אומרת, כשהם יכולים לשלם מחיר אמיתי, עבור האידיאולוגיה שלהם. כך שאם אתה תיקח להם הטבה X או הטבה אחרת, לא שאני, אני לא נגד לקחת, אני חושב שגם חייב שבתוך החוק יהיו סנקציות אישיות על מי שיקבל צו. אני בעד לקחת סנקציות גם ממני. אני לא חושב שזה המדינה צריכה, מדינת רווחה כזאת שנותנת ונותנת לכולם. שלא תיקח, אין לה בסוף כסף, זה כסף שלנו. אתה צודק, אני כמי שמחזיק בעמדות ימניות, כלכליות, אני מאמין בכלכלה חופשית, אני חושב שמדינת הרווחה, שלצערי הרב, אנחנו עמוק בתוכה, באין סוף סוגיות, אחד התסכולים הכי גדולים שיש לי בכנסת, מה שהכנסתי לכנסת, זה הנושא של המנגנונים במדינת ישראל, שהם הורגים את המדינה מבחינה כלכלית, אבל טוב, בואו נשים את זה רגע אחד בצד.
אל מול החרדים צריך להבין, שתיקח להם את ההטבה של המעונות, או תיקח להם את ההטבה X או Y, זה לא מה שיגרום להם להתגייס לצבא, זה הפוך, זה יבצר את ההנהגה החרדית בעמדתה שזאת מלחמת שמד, ייהרג ובל יעבור, ובסוף הצעיר החרדי שרבים מהצעירים החרדים רוצים מאוד להתגייס, רוצים להתגייס. אבל כשהם יעמדו אל מול הדילמה של האם עכשיו ייקחו להם עוד כמה מאות שקלים במעונות ובדיור ובפה ובשם, אבל המחיר בצד השני זה נידוי מהמשפחה, חרם מהקהילה, אי יכולת להתחתן בתוך הקהילה שלהם, אתה לוקח את העתיד, זה לא עומד, זה לא מתקרב בכלל אחד לשני, ולכן אנחנו צריכים להצליח להגיע לאיזשהו מתווה, שאולי הוא לא יהיה מושלם, אבל הוא יביא אלפי חרדים לתוך גיוס לצבא. אני חושב שהדבר הזה הוא אפשרי, כן, עם סנקציות אישיות על מי שמקבלים צווים ולא מגיעים, יביא מספרים משמעותיים, זה לא יהיה כולם, זה לא יהיה מחר בוקר, זה יהיה פה תהליך, בסופו של דבר, אתה יודע, גם כשהצוות שלי והחברים שלי ובני המשפחה שלי יוצאים לסבב מילואים חמישי, עם כל המחירים, עם להשאיר את האישה בבית שבוכה להם, ואומרת להם, אתה לא תצאו מפה, והילדים וכו' וכו', אף אחד מהם לא מסתכל לראות האם הוא קיבל את ההטבה במעונות, או לא קיבל את ההטבה במעונות, ולפי זה מחליט אם הוא הולך לסבב מילואים הבא. לא, יש פה עולם ערכי שלם שדוחף את האדם לצאת או לא לצאת לגיוס המילואים הזה, ואנחנו לא יכולים לצפות שאצל החרדים זה יעבוד אחרת, רק אם אנחנו נבנה תהליך אמיתי, אפשר יהיה בסופו של להגיע לתוצאה הרצויה. אני יודע שזאת אמת מורכבת, אבל זאת האמת היחידה, ואני יודע שקשה לציבור עליה לשמוע את זה, אבל זאת האמת. צריך לבנות את המהלך הזה באופן הזה, ואני אגיד לך עוד מילה אחת. בסוף גם מי זה החרדים? בסוף, אני לא רוצה עכשיו יותר מדי להעמיק בזה, אבל בסופו של דבר החרדים לא אוכלוסייה אחת. יש 10% מתוך החרדים שהם קיצונים, שאומרים נמות ולא נתגייס, אין שום סיכוי, אין מה לדבר איתם. יש את 10% בצד השני שהם כבר מגויסים. הם משולבים בתוך החברה הישראלית. יש עוד כ-25-30% שהם, אין להם אידיאולוגיה להשתלב, אבל הם רוצים חיים טובים יותר, הם רואים את ישראל לא כראשית צמיחת גאותנו, אבל כמשהו שהם בהחלט רוצים להיות חלק מזה. הם עושים מנגל ללא שם ומלכות ביום עצמו. נכון מאוד, ויש את ה-50% שזה העדר. עכשיו אנחנו מושכים את העגלה הזאת. אני חושב שיש פה הזדמנות גדולה, אני חושב שאחרי 7 באוקטובר, הרבה אנשים בתוך הציבור החרדי רוצים להתחבר יותר לחברה הישראלית, כל עוד אנחנו לא נסיר את הווטו של ההנהגה החרדית, אז הם לא יוכלו לעשות את זה, עם כל הרצון הם לא יוכלו לעשות את זה, אנחנו חייבים למצוא את הדרך, למשוך את העגלה הזאת לכיוון שלנו, יהיה פה תהליך, אין ברירה אחרת. אבל מה המתווה שאתה מציע? עזוב, מתווה לתהליך, אלא סגנון הגיוס שקיים כיום, נגיד של 3 שנים גיוס רגיל לכולם, בשכר רעב, ואחר כך קבע, או סגנון הגיוס שיש לישיבות הסדר, שמתגייסים משום מה, לא יודע, אף פעם לא הצלחתי להצדיק את זה, לשנה ו4, ועוד זה כמה שנים בישיבה, שזה כאילו יותר שנים בשירות, אבל בעצם זה הרבה שנים בישיבה, ופחות שנים בשירות סדיר. או הסדר מרכז, שזה 9 חודשים לכל מיני אברכים מחוננים. אנחנו רוצים לשנות איכשהו את מודל הגיוס לצה"ל? תראה, קודם כל אני חייב לומר לך, דיברת על סוגיית ישיבות ההסדר, אני חייב לומר לך כמישהו שבחר לא ללכת לישיבת הסדר. אני שירתי 3 שנים שירות צבאי כמפקד ולוחם בחיל השריון. כנ"ל. יפה, איזו חטיבה? 401. 401, איזה גדוד? טוב, לא ניכנס לזה עכשיו. 52. 52, יש בעיה. לא. אוקיי. נשארתי ב-460 בתור עכבר באחים. אוקיי, בסדר גמור. אז אני אומר, אני חושב שהמלחמה האחרונה דווקא היא זו, שהבהירה לנו עד כמה המסלולים המגוונים האלו, הם נדרשים כדי לבנות פה באמת חברה שיודעת לקחת את נושא השירות והתרומה לעם ישראל לרמות שאין עוד אף ציבור. הרי לא סתם ראינו שאין אף מגזר אחר, לצערנו הרב, שמוביל באחוזי הגיוס, ולצערנו הרב גם באחוז הנופלים. כמו המגזר הזה, וזה לא קורה בחלל ריק, זה קורה בגלל שיש אותן מוסדות ואותם מסלולים שכן, שלוקחים ומשקיעים גם בלימוד תורה, ובסופו של דבר אנחנו רואים שזה גם משתלם, מה שנקרא, למדינה בשירות הצבאי. וכמובן צריך גם לזכור שרוב האנשים הולכים לשירות הרגיל, פחות מזה לתוך ישיבות ההסדר, עוד הרבה פחות מזה להסדר מרכז, זאת אומרת, סך הכל הציבור הזה הוא בוודאי משרת, אי אפשר לומר שלא, וזה קורה בגלל המסלולים האלו, ולא להפך. השאלה היא בעצם לא על מי משרת יותר ומי משרת פחות. זה אפשר להתווכח או לדבר על זה בהזדמנות אחרת, אבל שואל בהקשר של הציבור החרדי, האם אנחנו
האם אתה מציע להם איזה משהו, איזה מסלול, אולי רק לחרדים, או אני מעדיף מסלול שהוא ישר לכולם. נגיד שכולם, אתה יודע, נגיד לי יש הצעה, כולם התגייסו 9 חודשים, מין הסדר מרכז כזה. כל אחד שאתה רוצה להשאיר אותו, סיירת מטכ"ל, מסלול לוחם יותר כזה אחר, ארוך, אתה רוצה אותו בתור קבע, לוחם קבע, לא בתור קצין בקבע. אתה רוצה אותו בתור לוחם. אתה בעצם הולך על איזשהו מודל אמצע, שילוב של צבא מקצועי וצבא חובה. אוקיי. אבל גם עם שוויון, וגם לתגמל את החיילים, באמת מהיום הראשון, במשכורת שהיא לא שכרה, ואני בזמנו, בטח גם מתי הרווחנו סכומים, אני הרווחתי 300 שקלים. כן. מה זה? אני זוכר נכון, אני זוכר, אני גם זוכר שהמעבר ל-700, הצלחתי לחסות את חשבון הטלפון, כי אתה זוכר אז באותם ימים, גם חשבון הטלפון היה 100 שקלים בחודש, ואני זוכר שזה... מה נזקקנו לעזרה מההורים? נכון, נכון. היום אז מקבלים 1,500, כמה מקבלים? אני חושב שאולי גם גרושים. כבר. יכול להיות, תשמע, אני חושב שגם אל מול החרדים, נכון לייצר מגוון של מסלולים. אתה יודע, האמת שאני לא מכיר את הרעיון שאתה הצגת עכשיו, של איזשהו שילוב בין צבא מקצועי, אני מאוד חושש מללכת... צבא מקצועי all in, כי זה צה"ל בלתי הפיך כנראה. נכון, וזה, אני חושב שזה צריך מאוד מאוד להיזהר מזה. אתה מעלה פה רעיון מעניין, של לעשות איזשהו שילוב באמצע, בהחלט שווה לחשוב עליו תקציבית, צריך לחשוב באמת. נכון, אבל יכול להיות, אתה יודע, שדווקא תקציבית, מה שנקרא, אולי זה יעלה יותר בשלב ראשון, אבל זה יהיה הרבה יותר משתלם בטווח הארוך. מעניין, רעיון מעניין. בכל אופן, אל מול החרדים, בוודאי שצריך לייצר כל מיני מסלולים, גם כאלה שהם שירות מלא, גם כאלה שמה שקרה שלב ב', גם כאלה שאתה לוקח את כל קווי הגבול, ואנחנו הרי צריכים, ועוד נצטרך עוד כוחות בכל אותם קווי גבול, ואתה בונה להם מסלולים יהודיים מבחינתי שישבו וילמדו תורה, ויעשו משמרות של בין לימוד תורה ושמירה, יש הרבה מאוד אפשרויות. אני חושב שיש נכונות היום בתוך המגזר החרדי לפתח את הרעיונות הללו, ולמצוא להם פתרונות וליישם אותם. אנחנו צריכים לעשות את זה בעדינות, ולייצר את האפשרות שהדבר הזה באמת יוכל גם להתגשם. דיברת על זה שאחד המכשולים הכי גדולים בשינויים בחברה החרדית, זה המפלגות החרדיות ונציגי הציבור החרדים. איך קורה שם, לפחות לשיטתך, כזה פער אולי בין הציבור וערכי הלב של הציבור, לבין מה שהפוליטיקאים לוקחים אותו לשם? אולי גם בזה קיים בציבורים אחרים. אני חושב שהחסם המרכזי זה כמובן החשש מאיבוד השליטה, אתה יודע, של ההנהגה החרדית. זה מה שבסופו של דבר הזה זה יושב. בעיניי הניסיון להלביש על זה, תפיסת עולם תורנית, ממש לעשות מהתורה קרדום לחפור בה, זה דבר שמתישהו ההנהגה החרדית על רבניה, הרי זה עיוות תורני וזה עיוות מוסרי, תורה שלא מבינה, שנשיאה בעול עם חברו וערבות הדדית זה א' ב' של קיום תורה וכל דבר שהוא יהודי, כל ערך יהודי, זה תורה נכה, זה תורה שאני עוד מאמין שיבוא יום שהם עוד יעשו תשובה ויבינו את העוצמה של הניתוק הזה שהם מגלים. אני חושב שעוד פעם, זה מלבישים את הדבר הזה על הרצון של ההנהגה לא לאבד את השליטה שיש להם באוכלוסייה. אני חושב שגם הדור החדש, הדור הצעיר יותר של המגזר החרדי בחלקים גדולים שלו, כבר לא נמצא שם, כבר רוצה להשתחרר מאותה לפיתה, מאותה שליטה של ההנהגה. ועוד פעם, צריך לראות כשאנחנו עושים את הדבר הזה, בלי לשבור את החברה החרדית, כי אם אנחנו נשבור את החברה החרדית, אנחנו את כל התהליכים החיובים שצומחים מלמטה, אנחנו נשיג לאחור, וזאת לא המטרה שלנו. אז בהקשר הזה, באמת, איך אנחנו גורמים למפלגות החרדיות לשקף בצורה אולי יותר טובה, או לאפשר תחרות על ליבו של הקהל, על ליבו של הציבור? אז א', אתה יודע, אני חושב שיש היום גם בתוך המגזר החרדי, יוזמות וכוחות של אנשים שהם באמת נמצאים במקום אחר, זאת אומרת, גפני וחבריו לא באמת מייצגים אותם. הם צריכים את האומץ, להתארגן ולייצר אולי פלטפורמות, גם פלטפורמות פוליטיות, שיוכלו לייצג אותם בצורה יותר נאמנה למי שהם ולאיפה שהם נמצאים היום, ולאבולוציה שהם עוברים כחברה. אני חושב שהדבר הזה עוד יקרה. אנחנו, בסדר, צריך לראות איך מאפשרים את זה לקרות, אבל אני מאמין שזה יקרה. תראה, אבל חוקי מימון הבחירות הם מאוד בעייתיים, כי נגיד, אני חושב שיחיד לא יכול לתרום מעל 20,000 שקלים. נכון. זאת אומרת, בא עכשיו, נגיד, איזה פילנטרופ. אפילו פחות. אולי, בכל אופן, אי אפשר לתרום מיליונים. נכון. וצריך מיליונים להקמת מפלגה. בא עכשיו, נגיד, איזה פילנטרופ, חיובי, שרוצה לבוא ולעשות מפלגה של חרדים עובדים. הוא לא יכול להקים אותה. אי אפשר לרשום צ'ק, להגיד, עכשיו בואו, תעשו פעילות שטח, תתלו שלטים.
וזה אסור על פי חוק. תמיר, אתה כל כך צודק. אתה יודע, יש באמת, המערכת שלנו, המדינית בכלל, הפוליטית, כל מערכות המדינה בנויות באופן כל כך אנכרוניסטי, כל כך שלא מאפשר, אתה יודע, אני איש... מה ראית באמריקה? לא, כי אתה מסתובב הרבה, גם עיקר הפעילות שלך, או לפחות עד שהיית חבר כנסת, זה היה בארצות הברית. אני מאמין שאתה רואה כנסים מושקעים, ששם האנשים שופכים צ'קים על פעילות פוליטית, זה נראה אחרת. זה לא רק זה, אתה יודע, זה פשוט בריאות של חופש. אתה יודע, אנחנו מאשימים אותנו כאילו השמאל הוא בעד חופש, והימין הוא בעד שליטה. בעד מוות. אין הפך גדול מהאקסיומה העקומה והשבורה והרצוצה הזו. הימין, התפיסת העולם הימנית היא זו שדוגלת בחופש. בחופש לפרט לבחור את בחירותיו ואת חייו, בחופש של אנשים להציג רעיונות חדשים ולקדם יוזמות פוליטיות חדשות, מבלי לשמור על מנגנוני הכוח בצורה כל כך מרוכזת, ושבלתי ניתן או כמעט בלתי אפשרי לייצר אלטרנטיבות. לא, אני מאמין בפתיחת שווקים, אני מאמין בזה כעיקרון כלכלי, אני מאמין בזה בדמוקרטיה, אני מאמין בזה בכל דבר אפשרי, לפתוח כמה שאפשר יותר. לפני שנעבור לקטע של על המשמעות פלוס, זה הקטע המיוחד שלנו למנויים, שבעצם מאפשר את כל ההקמה של הדבר הזה, ואת התפעול של הפודקאסט, אז אנחנו מזמינים אתכם להצטרף. אני כן רוצה לגעת איתך בעוד נקודה, שככה התחלנו לגעת בה מקודם, עניין עסקת החטופים, אתה אחד המתנגדים הבולטים, כפי שכבר היה לפני איזה חצי שעה, התבטאת בעניין. אבל היה לך גם, נקרא לזה, מעמד פומבי בביתו של טראמפ, שככה לא פחדת לדבר על נושא. וואו, כן, תשמע, אני אספר לך, אני שבוע לפני ההשבעה של הנשיא טראמפ, טסתי לארצות הברית, הוזמנתי לדבר בכנס שהוזמנו עליו 700 מנהיגים מכל העולם, בבית שלו, באחוזה שלו במר הלאגו, והוזמנתי לדבר שם, לייצג את ישראל ולדבר בכנס הזה. ואיך שאני נוחת, אני פותח את הטלפון, אני רואה את כל הפושים על העסקה שהולכת להיחתם, ולא רק שהולכת להיחתם עסקה, אלא מי שדוחף אותה, זה דווקא טראמפ. זה כאילו טראמפ. לא, זה טראמפ. מי שדחף אותה, יוסי דגן אמר לי אחרת. On the record. אני לא נכנס אין בה, מה ש... לכאורה, אתה הבנת שזה מה שקורה. לפי הדיווחים שמגיעים כרגע מישראל, טראמפ הוא זה שדוחף את העסקה, ואני מחזיק את הראש, ואני לא מאמין. עכשיו, אני אומר לעצמי, אני בעוד כמה שעות אמור לעלות בבית שלו ולדבר, והכנתי נאום מאוד מאוד, אתה יודע, ככה, מכבד, ממלכתי, מנומס, מפרגן, הנשיא טראמפ, ש4 שנים חיכינו שכבר יגיע ויגאל אותנו מממשל ביידן העוין, בטח ובטח אחרי כל מה שעברנו איתו במלחמה האחרונה, והנה פתאום טראמפ, לא רק שהוא לא זה שמעביר את הלחץ מישראל לחמאס, הוא זה עוד לפני שהוא דורך בבית הלבן, לוחץ על ישראל ללכת לעסקה הזויה לחלוטין. אמרתי לעצמי, ריבונו שלם, מה אני עושה? אני מקריא את הנאום המפרגן והשמח הזה? איך, אמרתי לעצמי ממש, זה כמו ללכת במה שנקרא, בסעודת אחשוורוש. מה אתה עושה? לשבת על כלי המקדש, כאילו, איך אני עושה את הדבר הזה? אני התהפכתי עם עצמי, לא ידעתי מה לעשות, אמרתי לעצמי, הקדוש ברוך הוא שם אותך כאן, ברגע הזה, במקום הזה, אתה לא תהיה נחמד, אתה תגיד את האמת. ונעמדתי שם ועמדתי ואמרתי, אדוני הנשיא, אני קורא לך שלא לתמוך בעסקה, שתהיה איומה, שבעצם תאפשר לחמאס לחיות בתודעת ניצחון מלאה ומוחלטת, שגם בסופו של דבר לא תאפשר לרוב החטופים לחזור חזרה, כי העסקה הזאת בהכרח תשאיר מאחור את רוב החטופים, ובוודאי את חלקם. הדבר הזה הוא דבר רע. חמאס על הברכיים, במקום להשלים את המלאכה, אנחנו עכשיו עוזרים להם לצאת החוצה, לתת להם תודעת ניצחון איומה ונורא. הדבר הזה המשמעות שלו הם דרמטיות למדינת ישראל, ולכל מי שמסתכל מסביב לראות איך תיגמר המערכה בעזה. וזה מה שקרה, ואני אמרתי לעצמי, אם יזרקו עליי אבנים או לא יזרקו עליי עגבניות, מה שלא יהיה, אני את הדבר הזה אומר. איזה תגובות היו? ואני חייב לומר, אני הופתעתי מאוד, כי לא רק שהקהל, שאגב, כל מי שדיבר לפניי, דיברו על, הנה תראו מה זה, טראמפ עוד לא דרך בבית הלבן, והנה הוא משחרר את החטופים, והנה הוא מביא עסקה, את הדיל שאף אחד אחר לא הצליח להביא. והייתי בטוח שזרקו עליי עגבניות, ולא רק שלא זרקו עגבניות, בסופו של דבר נעמדו
ומחאו כפיים במשך דקות ארוכות. מסתבר שהאמת, כשאתה מסביר אנשים למה העסקה הזאת היא עסקה איומה ונורא, זה מתחבר, הם כולם מרגישים ככה. אבל אמרו, מה, אם טראמפ אומר את זה, אז מה, אנחנו נגיד שזה רע? ובטח ביבי גם אומר. ובטח ביבי, אז איך אנחנו נגיד שזה רע? אבל פתאום כשאתה עומד ואתה אומר את הדברים בדיוק, כפי שהם, בלי לגמגם, בלי להתבלבל, בלי לנסות להתנחמד, בסופו של דבר, ואני אומר לך, אני הייתי אחר כך כל החודש, כל אותו שבוע בוושינגטון, פגשתי חברי קונגרס וסנטורים ואת ראשי המפלגה הרפובליקנית, ועם כולם דיברתי ואמרתי את אותם דברים, ואתה רואה שכשאתה, זה נוגע להם בבטן, הם מרגישים, וואלה, זה נכון, אבל אני רוצה לספר לך, תמיר, יותר מאשר כאב לי על ההתנהלות של טראמפ בסיטואציה, אמרתי לעצמי, ריבונו שלה, מה קורה עם העם שלנו? למה העם שלנו מפחד מהצל של עצמו? אתה יודע, חשבתי לעצמי, זה בדיוק קראנו באותן שבתות את כל הפרשות של יציאת מצרים. אתה אומר, צריך ריבונו של עולם, עם ישראל יוצא ממצרים, רואה את הניסים הכי גדולים שהיו אי פעם בהיסטוריה, רואה את המכות על מצרים, רואה את הים נקרע, רואה את כל הניסים הכי גדולים. מה הוא עושה 5 דקות אחר כך? חטא העגל. ו5 דקות אחר כך, חטא המרגלים. ריבונו שלהם, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות הדבר הזה? עכשיו, אנחנו התרגלנו כל כך לשמוע את הסיפור, שזה הסדר הדברים, אז זה כאילו נראה לי הגיוני, אבל זה באמת לא הגיוני. לא הגיוני שאתה רואה כל כך ניסים גדולים, ואתה, במקום להגיד לעצמך מה, כי אמרו לך שיש כמה ענקים בארץ גושן, בגלל זה אתה מפחד, הרי זאת שהוא עכשיו הפיל את האימפריה הגדולה של העולם מתחת לרגליך, אתה מפחד מכמה ענקים, באמת? מכמה בדואים? אני אומר, עם ישראל איפשהו קצת פוחד להיגאל, הוא פוחד להיגאל, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לחזק אצלנו את התודעה של מי אנחנו, של למה אנחנו כאן. אגב, אני כל פעם אוהב להגיד לאנשים, כשאני פוגש קבוצות, אני אומר להם, מה האתגר הכי גדול של העם היהודי בדור הזה? אני שואל אותם, מה האתגר הכי גדול של עם ישראל בדור שלנו? והתשובה שלי, שהאתגר הכי גדול הוא אתגר הזהות. להבין מי אנחנו, למה אנחנו בכלל כאן. יש לנו אתגרים גדולים, אני אומר לך, כחבר ועדת חוץ וביטחון, שרואה יום יום את כל האתגרים בכל החזיתות. האתגרים האלו אדירים. אבל אם אנחנו לא נבין מי אנחנו, ולמה אנחנו בכלל כאן, אי אפשר יהיה לנצח את המלחמות שאנחנו נלחמים כרגע. זה האתגר הכי גדול של הדור שלנו. נעבור לאתגר קצת יותר קטן, זה נעשה בקטע למינויים של על המשמעות פלוס, כל ענייני הדיפ סטייט, הניסיון לפטר שתי עצמות בגרון, רונן בר, יועמ"שית, לאן זה הולך? היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.